בני נוער, שימו לב איפה כדאי לגשת למבחן נהיגה ולעבור בקלות רבה יותר. נועם גולדברג, שלום, את איתנו בעניין הזה, מביאה נתונים על מבחני הנהיגה בישראל. כן, טלי, אז כמו שאמרת, אם אתם עומדים לגשת לטסט בקרוב או נמצאים במהלך שיעורי נהיגה, שימו לב לנתונים שאנחנו מביאים הערב. אלה הערים שבהן הכי קל לצורך העניין והכי קשה גם במקביל. בין השנים 2020 ל-2024, בואו נראה את הנתונים. אז אלה הערים שבהם שיעור עוברי הטסטים הוא הגבוה ביותר. אנחנו רואים בלמעלה את אילת, רחובות, קריית שמונה ואשקלון. צריך להגיד, הנתונים האלה לא מנורמלים לכמות הנבחנים, מן הסתם בערים גדולות יש יותר, ועדיין אלה המספרים. בערים שבהן השיעור הכי פחות גבוה הוא בעצם בית שמש, ירושלים, פתח תקווה ורהט. שם אנשים פחות עוברים טסטים. מה לגבי הגילאים שבהם אנשים עוברים יותר ועוברים פחות? אז אלה אחוזי ההצלחה, כשהגיל עם אחוז ההצלחה הגבוה ביותר הוא בין 25 ל-30, לא הגילאים הצעירים, אבל בסך הכל אין הבדל משמעותי בין כל אחד מהגילאים, כך שזה לא כל כך משנה, לכל הפחות עד גיל 40, פחות או יותר, כמה אנשים ניגשים. הנתונים האלה מגיעים בעצם בעקבות שאילתה שהוגשה לסגן שרת התחבורה אורי מקלב, ומספרים, האמת, לא הרבה, כי את יודעת, יש ערים שבהם גם הטופוגרפיה היא שונה, ירושלים זה ידוע שהיא מאוד פקוקה וסוענת, מצד שני, אני לא בטוחה שבית שמש ורהט הן בהכרח ערים שהן מאוד סוענות וקשה לעבור בהן, אולי יש כאן סיפור מאחורה. אלה לפחות הנתונים המעניינים, בוודאי עבור צעירים וצעירות שהם לא גרים בערים האלה, אלא ליד, וצריכים לבחור אם הם נבחנים למשל בבית שמש או בירושלים, באשקלון ובסדרות. את אומרת את כל זה, ואני תוהה אם בכלל השאלה הזאת תהיה רלוונטית בעוד 5 שנים, כשהרכבים ינהגו את עצמם. שאלה טובה. נזכר בזה כנוסטלגיה בדיון הזה. תודה רבה, נועם. תודה.